הוספת הערות דובר. ניתן להוסיף לכל שקף הערה, כאשר ההערה לא נראית בזמן הצגת השקופיות, אבל ניתן להדפיס את השקופיות בליווי ההערות. ניכנס לכרטיסיית תצוגה, ובקבוצת הפקודות תצוגות מצגת, נבחר עמוד הערות. כאן ניתן לכתוב הערה, בצורה כזאת. ניתן כמובן להגדיל את הכיתוב, זה לא חייב להיות כזה קטן. וההערה נשמרת עם השיקופית. על מנת לחזור למצב עריכה רגיל, דאבל קליק על השיקופית, ואנחנו במצב עריכה רגיל. אנחנו רואים את ההערה גם פה למטה. ניתן כמובן לכתוב גם פה ולעדכן את ההערה.